אז רק תיקון קטן, אני כבר לא עובד ב-CT, אני יזם עכשיו, אבל עד לפני שנה הקמתי וניהלתי את המרכז של CT. אני אדבר קצת על טרנדים בכלל בעולם בפינטק, התחבר הרבה להרצאות ששמענו כבר היום, אז מקווה שנסגור קצת מעגלים. אז מה הכי טרנדי היום בפינטק, לדעתכם? כן. אז בדיוק אמרתי לאנשים שאני מעביר את ההרצאה הזאת כבר איזה שנה או משהו בסגנון, בדרך כלל אני אומר, אני לא אדבר על ביטקוין, אבל כנראה שהיום אין ברירה, נדבר על זה קצת בהמשך. זה בהחלט התחום הכי, בטח הכי טרנדי בעולם של פינטק. אז איך אנחנו יודעים שזה הכי טרנדי? מה אנחנו עושים כשאנחנו לא יודעים משהו? נכון, אנחנו שואלים את גוגל. אז זה מה שגוגל אומר על, מכירים את גוגל טרנדס? אוקיי, אז שאלנו את גוגל. חוץ מזה שכשאני מסתובב ברוטשילד ורוצה לקנות קפה, אז אני יכול לשלם עכשיו במטבע שנקין או משהו בסגנון הזה, או מטבע תל אביב. אז זה כבר ממש טרנדי. ראינו פה כבר את כמה ווליום מסתובב היום בעולמות של ביטקוין. כמה זה? 5.5 ביום, מיליארד. וגם לא מעט כסף נשפך, למרות שכשמסתכלים על כמה השקעות יש בעולמות של ביטקוין, אז עד היום בשלוש שנים האחרונות השקיעו איזה בסביבות VCs ו-VCs של חברות $2 מיליארד, שזה לא, כמו נגיד, ה-VCs משקיעים בפינטק בשלוש שנים האחרונות בערך 15 מיליארד כל שנה, אז 2 מיליארד זה לא כזה סכום גבוה, אבל נראה אחרי זה שחלק מהכסף גם בא ממקורות אחרים. וההיסטריה היא ממש היסטריה של ה3-4 חודשים האחרונים כנראה. אוקיי, אז כשאומרים פינטק, בדרך כלל, כי פינטק זה די רחב, היום כל מי שכמעט כל סטארט-אפ יכול לקרוא לעצמו פינטק, אז בדרך כלל מדובר על עולם הבנקאות, והפינטק התחיל אחרי המשבר של 2008, כשאנשים קצת נמאס להם מהמערכת הבנקאית הקיימת, והיזמויות הראשונות היו בעיקר בעולמות של פיימנטס, כמו שיובל דיבר, פיימנטס אלטרנטיביים ובהלוואות, בלנדינג. מכיוון שיובל לפניי דיבר על פיימנטס ואחריי יש את הבנק הדיגיטלי, אז אני פחות אגע בנושאים האלה. הפינטק אחרי זה מתוכו הצמיח את הענף של אינשורטק, שבערך לפני 3 שנים התחיל. פתרונות לעולם של ביטוח, ויש חברה ישראלית מאוד מצליחה, למונייד, אני מניח ששמעתם את השם. החברות הכי מצליחות בעולמות של אינשורטק הם פשוט סטארט-אפים שפתחו חברות ביטוח, שממש עושים את הביטוח עצמו, או לפחות שיווק של ביטוח. והתחום האחרון שמתפתח, הייתי אומר, שנה, שנתיים האחרונות, בצורה מואצת, זה מה שנקרא וולפטק. זה עולם עדיין, כאילו, עוד יותר מיושן מחברות הביטוח ומהבנקים, וזה בעצם כל המוסדות שמנהלים כסף והרבה מאוד כסף, אז בתחום הזה אפשר לחשוב על, יש את כל הרובו-אדוויזורים שאנשים מדברים עליהם בגדול, עוד פעם, לתת דרכים יותר יעילות לנהל את הכסף, ונראה כמה דוגמאות. אז זה ברמה העסקית, ברמת העסקים שיש בהם חדשנות, ואם אנחנו מסתכלים ב-utilities, אז על בלוקצ'יין כבר דיברנו, אז אני לא אחזור. יש את העולמות של דאטה ואנליטיקס, שאליו זורם הרבה מאוד כסף, כשבהמשך נראה כמה דוגמאות למה אפשר לעשות. האמת שיובל הזכיר את אחת מהן, את העולמות של פרוד, של ה-risk analysis על כרטיסי אשראי, שישראל דווקא יש כמה חברות טובות. ויש את מה שנקרא רקטק, סייבר, כל הנושא של קומפליינס וריסק, לעזור בהקטנת סיכונים מסוגים שונים, ודווקא בהיבט הזה קמים וצומחים כל הזמן עסקים חדשים, כי כל הדיגיטציה מכניסה סיכונים חדשים שלא היו קיימים קודם, שצריך לפתור אותם. אז מייעלים דברים מסוימים, ואז זה מייצר הזדמנויות לעשות דברים חדשים, ביטוח סייבר, ביטוח, בטח יבוא בקרוב יהיה ביטוח בלוקצ'יין,
או ביטוח ביטקוין וכדומה, אני לא אתפלא. אז דובר קודם האם סטארט-אפים נוגעים בכסף או לא נוגעים בכסף, אז זאת דרך להסתכל על סטארט-אפים, זה בעצם על למי הם מייעדים את המוצרים שלהם, האם זה מוצרים לקונסיומר או מוצרים לאנטרפרייז. אז מה שבדרך, אחד הדברים שגורמים למוצרי הקונסיומר להתפתח זה כל הנושא של סמארטפונים, שקיים כבר הרבה מאוד שנים, והבינה המלאכותית שעוזרת באלמנטים של שיווק, שזה היו הסטארט-אפים, זה היה ההתחלה של העולם הזה של פינטק. בעולם של אנטרפרייז, הוא עולם הרבה יותר קשה, הרבה יותר, גם תהליכי המחירה יותר קשים ומסובכים, גם המוצרים הם יותר מורכבים, כמו שהזכיר פה, מוצרים של פיימנט, זה לא שהעולמות של קפיטל מרקטס או וולת' הם יותר פשוטים מהעולמות של תשלומים, זה הכל, וגם בהם אין ממש בתי ספר שמלמדים, אלא הדברים הם on the job, ובכלל ארגונים, תהליכים איתם הם הרבה פעמים ארוכים ומסובכים, מכל מיני סיבות שחלקם מוצדקות. אז לפני 3 שנים זה היה חשש, כאילו הבנקים מאוד מאוד חששו שהנה הפינטקים יאכלו להם את ארוחת הצהריים, אפילו מכתב כזה ששלח המנכ״ל של JP Morgan, אבל מה שאנחנו רואים היום זה האמת לא מצב, בעיניי לפחות מצב של תחרות, אלא הרבה יותר מצב של שיתוף פעולה. קודם כל, בערך 25% מההשקעות של Venture Capitals הם באים מ-Enterprise, מ-Corporate VCs, זאת אומרת הבנקים הם בעצמם משקיעים מאוד מאוד מרכזיים בקפיטל, ולא רק בקפיטל, גם לפעמים זה, אם אני חברה ואני עושה הלוואות, אז אני צריך הון, אז מאיפה אני משיג את ההון? בסופו של דבר, מי עומד מאחורי לנדינג קלאב וכאלה? עומדים בנקים בסופו של דבר, כי להם יש את ההון, הם מסוגלים להעמיד אותו. והזכירו פה קצת את הנושא של, קודם דודי דיבר על 280 אקסלרטורים וכדומה, אז אתם יכולים לראות פה, יש באמת אינסוף עזרה שסטארט-אפים יכולים לקבל, גם בגישה למוסדות, מה שפעם היה מאוד מאוד קשה, וגם להתמודד עם בעיות של הרגולציה שתהיה, ואיך בעצם בונים את המוצר, כדי שהוא באמת יעבוד, ויש באמת אקוסיסטם מאוד תומך. אני גאה לומר, אנחנו בסיטי, כבר לא אנחנו, אבל פתחנו בזמנו את האקסלרטור ב-2013, זה היה הראשון בסיטי גלובלי, וגם הראשון בישראל בתחומים של פיננסים, והיום באמת יש הרבה מאוד עזרה שאפשר לקבל כדי להרים את הסטארט-אפ. אז העולם, גם הפינטקים הבינו שהם צריכים לעבוד עם הבנקים, אם נחזור אפילו למה שדייוויד אמר יותר מוקדם על בלוקצ'יין, ובלוקצ'יין יחליף את הבנקים, אז ריפל למשל שהוא הזכיר, שזו חברת, היא כבר השנייה אגב אחרי ביטקוין, המטבע השני אחרי ביטקוין בהצלחה שלו, אבל בסוף האימפלמנטציה הכי גדולה, שגם הייתה שם על הלוח, שהוא הזכיר, זה אימפלמנטציה של העברות כספים בין הודו לסינגפור, ומי שעומד מאחוריה זה סטנדרט צ'רטר, שהוא בנק. אז ריפל בסוף את המוצרים שלהם מוכרים לבנקים, ומה לעשות, הם קיימים שם ויש להם את הלקוחות, והם הם יכולים לגרום לטכנולוגיה הזאת בעצם לעבוד. דבר נוסף שמאוד עוזר היום לסטארט-אפים זה עולמות של API. API זה בעצם ממשק טכנולוגי, אז חברה מאוד מצליחה שגולדמן השקיעו בהם 60 מיליארד דולר, ועוד כמה בנקים עומדים מאחוריהם, זו חברה בשם פלייד, בעצם מתחברת, במקום שאני אצטרך להתחבר לכל בנק כדי לקבל פרטים ולעשות כל מיני אופרציות, הם עשו את העבודה, הם התחברו לבנקים, ובעצם הם נותנים ממשק אחיד, שדרכו אפשר לתקשר עם כמעט כל הבנקים בארצות הברית. כמו פלייד יש עוד הרבה חברות, הם לא החברה היחידה, אבל כנראה אחת המוצלחות. את אותו רעיון ממשו סטרייפ, חברה של שני אחים אירים לעולמות של פיימנטס, חברה שלהם שווה היום בערך 10 מיליארד דולר, וכל מה שהם עושים בסוף זה מאפשרים, זה נותנים צנרת מוצלחת כדי לעשות תשלומים. אגב, הם התחילו מזה שהם רצו להקים אי-קומרס,
זה ככה החברה הזאת התחילה, ואז הם ראו כמה זה היה כל כך מחורבן להתחבר לבנקים, שאז הם אמרו, יש לנו רעיון הרבה יותר טוב, פשוט נייצר חיבור ונאפשר לאנשים להשתמש בו, וזה הצליח להם בגדול. בתחום של Wealth Management יש חברה בשם יודלי, יש עוד חברות, זה כמה חברות שאני מזכיר, ששוב, אוספים את כל האינפורמציה הפיננסית, כי בסוף יש לנו חשבון בנק, ויש לנו קרן פנסיה, ועוד אינפורמציה הרבה ממקומות, וכדי לקבל החלטות, אז אנחנו רוצים לאסוף את האינפורמציה למקום אחד, וזה מה שיודלי עושה, היא נמכרה לא מזמן ל-Invested. ותחום אחרון שבו מתפתח כל נושא של APIs, זה לזהות את האנשים, כן? הרי זה מגוחך שאני צריך כל פעם להיכנס ולעשות את אותם תהליכי זיהוי במוסדות שונים, אז חברות מייצרות ממשק אחיד בשביל להזדהות ולתת שירותים כאלה לבנקים. מי שעוד תומך בפינטק זה הממשלות. איך הממשלות תומכות בפינטק? קודם כל על ידי הקמה של סנדבוקסס. זה דוגמה, זה מה שממשלת סינגפור עשתה, יש את זה גם בלונדון ובעוד מקומות. יש לכם חברת פינטק, אתם רוצים לבדוק שהיא עומדת ברגולציה והיא בעצם תוכל לפעול, אז הם מספקים סביבת עבודה שבה אפשר בעצם לבדוק, לקבל פידבק, זו סביבה שמדמה בנק, וזה מאוד מאוד, מאוד עוזר, זה אחת הדרכים שממשלות תומכות. ממשלות מייצרות סטנדרטים, זה סטנדרט שהולך להיכנס באנגליה שנה הבאה שנקרא Open Banking, שמחייב עוד פעם את הבנקים לייצר סטנדרט אחיד של עבודה, עבודת ממשק, כולל שאני בסוף בתור סטארט-אפ יכול להתחבר ולתת שירותים דיגיטליים, אז אם נגיד רוצים לייצר תחרות בשוק הישראלי, בעיניי זה, זו אחת הדרכים, כדי שזה יהיה יותר שלא צריך, כאילו, שהשוק הוא, שהממשקים הם ממשקים אחידים. רגולציה דומה נכנסת אגב עכשיו, כבר ב-2018, זו רגולציה של PSD2 באירופה, לתשלומים, ועוד דבר שזה יישמע קצת מוזר, אבל זה רגולציה, אבל לדעתי היא תומכת בפינטק, זה ה-GDPR, ה-GDPR זה חוקי הפרטיות, זה רגולציה לחוקי הפרטיות שהאיחוד האירופי הוציא, והסיבה שזה תומך זה כי זה מייצר סטנדרטים של מה מותר ומה אסור לעשות עם נתונים, שזה עוד פעם עוזר לייצר כאילו הבנה של מה מותר ומה אסור, ותחום הנתונים הוא תחום, הפרטיות הנתונים הוא בעיה. זה איך ממשלות בעצם עוזרות לפינטקים להתפתח. בואו נדבר קצת על עולמות של דאטה ואנליטיקס, זו הדוגמה הראשונה, אני אתן שתי דוגמאות למה קורה בדאטה ואנליטיקס. אז אני מניח שכאילו שמעתם על זה שהרבה מקצועות נעלמים, ובעצם בעוד אי אלו שנים אז יהיו פחות ופחות עובדים במערכות בנקאיות וכדומה. זה נאמר כבר לפני, זה לא בשורות חדשות. מדברים על 50% רדקשן גם בסניפים וגם בכוח אדם. ובעצם מה ההזדמנות פה? ההזדמנות פה זה לתת שירותים שהם שירותים דיגיטליים, ותדבר על זה אני מניח לילך אחריי, אז אני לא ארחיב. שירותים, להעביר שירותים שניתנים באמצעות אנשים לדיגיטציה, דורש בינה מלאכותית, דורש אלגוריתמיקה לא פשוטה כדי שהדברים יעבדו, וגם בארץ המפקחת על הבנקים דורשת מהבנקים להתייעל, שזה מן הסתם להוריד כוח אדם, וכדי להוריד כוח אדם ועדיין לשמור על רמה מסוימת של שירות, צריך להשתמש עוד פעם בטכניקות של בינה מלאכותית, זה תחום אחד של דאטה אנליטיקס. ניתן כמה דוגמאות, מערכות המלצה, בסדר? לעזור לאנשים לקבל החלטות בתחום של פיננסים. אז הנה, עמי פה, נכון? הנה, זה בנק הבינלאומי שהטמיע פתרון של חברה בשם פינווסט, שעוזר בייעוץ השקעות. בנק לאומי הטמיע לפני כמה שנים פתרון של חברה בשם טיפרנקס, שגם בעצם עוזר לאנשים לעקוב אחרי אנליסטים שהם מובילים בהשקעות שלהם. תחום התמחור, חברה ישראלית שקיימת אי אלו שנים, חברה בשם ארניקס, שבעצם מסייעת לחברות ביטוח והיום גם לבנקים לתמחר את המכשירים שלהם, את הביטוח, באמצעות, שוב, נתונים, בינה מלאכותית.
וניהול סיכונים, אז כבר הזכיר את פורטר ואת ריסקיפייד. אגב, הייתה חברה בשם פורד סייסנס, שפורטר וריסקיפייד זה היוצאים שלהם, שנמכרה לפייפל, והיא בעצם עושה את פורד סייסנס, זה היום ניהול הסיכונים של פייפל. תחום של מניעת פשיעה וסיכונים, חברת טטרי שעושה אנומלי דיטקשן, הוזכר פה קודם השוד הגדול בפקיסטן, אז נגיד אין מצב שאם היה להם פתרון של טטרי או חברה דומה, אפשר, הדבר כזה לא היה נתפס ברשת, וסיכונים תפעוליים, כל המערכות הדיגיטליות האלה, תאר פה מישהו מה יקרה אם פתאום תהיה שריפה במחסן של של המיינרים של בלוקצ'יין, אבל זה נכון גם באופן כללי, לא רק במיינרים של הבלוקצ'יין, גם במערכות, מערכות יכולות לצאת משליטה, וחברות מפתחות פתרונות כדי לזהות את זה ולהתמודד. שיתוף פעולה אקדמי, בנק הפועלים שחתם עם הטכניון, הזכיר דודי קודם את הנושא של שיתוף פעולה, כשבעצם מה שעומד מאחורי זה היכולת להשתמש בטלנט בתחום של דאטה ואנליטיקס שיש בטכניון לצרכים ולשימושים של הבנק. זה התחום האחרון שאני אדבר עליו, זה בלוקצ'יין. עוד פעם בקצרה, זה הוזכר פה הרבה מאוד פעמים. אני טיפה יותר סקפטי מחלק מהדוברים שהיו פה לפניי. אז בואו נראה מה באמת מצליח היום בבלוקצ'יין. אז יש חברה שנקראת R3, שזה קונסורציום של, היו בזמנו 100 בנקים, לאט לאט בנקים עוזבים את זה, כשהוא בעצם קונסורציום לצרכי מחקר שממומן על ידי הבנקים כדי לבדוק כל מיני אופציות לשימוש בבלוקצ'יין. אז הם מצליחים כי הם עושים מחקר, ומחקר בדרך כלל מצליח. מי שעושה הרבה כסף מבלוקצ'יין, המספר 2 מבחינת גיוס כסף, זה פשוט חברה שמה שהיא עושה זה מייצרת את ההארדוור שעליו המיינרים עובדים, והם מאוד מאוד מצליחים, מי שמוכר את ההארדוור. דיגיטל אסט היא, כן, טוב, נוותר על זה, זה פחות מעניין. הקוינבייס היא בעצם בורסה, בסדר? היא מאפשרת לסחור בכל ה, לא בכל ה-13,000 מטבעות שהוא תיאר, אבל בהרבה מהמטבעות, הם לוקחים עמלות, הלוך חזור. רק שתי, היום, אגב, כל פעולה שנעשית בביטקוין כבר עולה $25, אז קוינבייס היא חברה מצליחה שפשוט מאפשרת לאנשים, מנגישה את המסחר בבלוקצ'יין. ודוגמה מעניינת, חברה בשם ארן, ארן בעצם, לא יודע אם מי מכיר פה את פייבר, פייבר חברה ישראלית שנותנת לפרילנסרים לעבוד מסביב לעולם, אז ארן עושים את אותו דבר, כאילו משהו דומה, הרעיון הוא לייצר רשת של אנשים שנותנים שירותים, והם מקבלים את התשלום שלהם בבלוקצ'יין, בסדר? אז זה חברה בשם ארן. על קולו, שהיא חברה ישראלית, הזכרנו בהתחלה, הכסף של שנקין או הכסף של רוטשילד, אז להשתמש ב, לייצר איזושהי קהילה לוקלית סביב מטבע וירטואלי. ריפל כבר הוזכרה כמה פעמים, אז אני לא עוד פעם. אקסוני זה הגרסה קפיטל מרקטס של ריפל. הם יושבים מעל אתריום שהוזכר פה, ובעצם מאפשרים מסחר בסקיוריטיז, לא ב, זה דוגמה אחת. ופרויקט של, שמממנים אותו, מייקרוסופט ואקסנצ'ר, ID 2020, שהמטרה היא להשתמש בבלוקצ'יין, לעשות, לזהות מאגרים, שמטיילים, מאגרים, לא מטיילים, שעוברים בעולם. מאיפה מגיע הכסף? אז חלק מהכסף מגיע מ-VCs, וחלק מהכסף מגיע מ-ICOs שהוזכרו קודם. למעשה ה-ICOs היום הם כלי המימון העיקרי לבלוקצ'יין, אפילו יותר מ-VCs. אז זהו, אז לסכם, כי זמננו אוזל, התחלנו בבנקים, עברנו לחברות ביטוח, והיום נכנסים לכל הנושא של real money, של אנשים שמנהלים כסף. בעולמות של דאטה אנליטיקס, ארבעה תחומים, תחום האופרציה, בסוף כדי לרדת בחצי מכוח האדם, אז צריך למקן, נושא של customer engagement, המלצות וכדומה, צ'רן של לקוחות וזה, פרייסינג וריסק, אלה הגורמים. ובעולמות של בלוקצ'יין, עדיין רוב הכסף הוא נמצא בספקולציה, בתשתיות,
אפליקציות ולהראות שזה באמת עובד מבחינה עסקית, זה עדיין בתחילת הדרך, אבל זה בהחלט תחום מעניין להסתכל עליו. שאלות, אם יש מישהו? תודה. אתה מדבר באופן כללי, תראה, קודם כל, זאת אומרת, עוד פעם, יש התחומים הקלאסיים, השאלה זה אם זה, אם החדשנות היום היא דיסרפטיב או לא דיסרפטיב, אם הבנתי נכון את השאלה. אז עוד פעם, חברות בעולמות של פיימנטס ושל של אשראי וזה, הם, כמו שיובל אמר קודם, בדרך כלל נכנסים לנישות שבנקים פחות רוצים לטפל בהם או פחות יעילים בטיפול בהם, בסדר? ואז אפשר לייצר איזשהו מוצר. הם בדרך כלל נתקלים בבעיה כשהם מגיעים לסקייל, בסדר? כאילו או סקייל סביב קליינט אקוויזישן או סקייל סביב הון. ואז הרבה מהחברות הן נתקעות, ובגלל זה גם להרבה קשה במימונים המשלימים. הדוגמה של יובל היא דוגמה חריגה לטובה, כאילו הרבה מהחברות דווקא נתקעות באיזשהו שלב. בעולמות של בינה מלאכותית יש הרבה חדשנות, וחלק מהבעיות שבאים לפתור הן בעיות לא טריוויאליות. העובדה שחברות כמו ריסקיפייד ופורטר מוכנות לקחת על עצמן את הסיכון, בסדר? של רכישות באי-קומרס, זה מראה על רמה יחסית גבוהה של יכולת אנליזה, בסדר? וזה נכון גם אגב בתחום הביטוח, בחלק מה... הם אומרים פשוט תשלם או שאנחנו נעשה איזושהי אנליזה וזה. אז אני דווקא חושב שבעולמות של בינה מלאכותית יש גם הרבה ביקוש, גם הרבה זה, ושם דווקא יש לא מעט חדשנות, כי עוד פעם, להוריד את הבנקים ב-50% בכוח אדם, זה לא בעיה שהיא טריוויאלית. ה-20% הראשונים הם טריוויאליים, פשוט תפטר אותם. ה-20% הבאים, אבל לאט לאט זה נהיה יותר ויותר קשה, כי בעצם צריך, זה כבר לא להחליף תהליכים שהם ממש אוטומטיים ופשוטים, אלא צריך להחליף דברים שהם יותר מורכבים, ואז צריך בינה מלאכותית. בלוקצ'יין הוא דיסרפטיב, כאילו בהווייתו. אני חושב שהאתגר עם בלוקצ'יין, כאילו מה שלא הוזכר פה במהלך היום, סתם, אתם יודעים מה האפליקציה הכי, הכי מצליחה מעל אתריום? מישהו יודע במקרה? זה נקרא קיטיז, זה אפליקציה, אתם יודעים מה זה תמגוצ'י? זוכרים תמגוצ'י של פעם? אז יש משהו שנקרא קיטיז, זה חתולים וירטואליים, בסדר? שאפשר לקנות חתול, להכיל אותו, לחתול, כל חתול הוא יוניק, הם יכולים להזדבק ביניהם ולהוליד חתול. יש מסחר בחתולים, החתול הכי יקר נמכר ב-$110,000. הקיטיז האלה זה 10%, 10% ממה שקורה באתריום הוא אפליקציית קיטיז. בשלב מסוים כל הרשת של אתריום נפלה כשהקיטיז לפני איזה חודש, בסדר? נפלה כי אנשים סחרו בחתולים. אז זה נחמד לבנות ערים וגבעות על אתריום ואין בעיה, תשקיעו במטבע. האם זה ערוך לסקייל של להחליף, לעשות עכשיו סקיוריטיז לנדינג ודברים כאלה? לא ממש. אגב, עוד אפליקציה מאוד מצליחה שהייתה באתריום נקרא DAO. DAO זה היה בעצם פלטפורמה למימון המונים. הם גייסו $150 מיליון, הרבה מעבר למה שהם ציפו. ואתם יודעים מה קרה להם? מישהו יודע? גנבו, מישהו מצא באג, אגב לא באתריום, אלא במימון שלהם, וגנבו להם $30 מיליון, ומזל, הם הצליחו לעצור את זה באיזשהו שלב. איך? על ידי זה שהם גנבו את עצמם. בסדר? מישהו גנב את הכסף כדי לשמור אותו בצד. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר עוד פעם, אין בשלות בעולמות של בלוקצ'יין, מבחינה מקצועית ומבחינת סקייל וזה, למה שקורה במציאות. אז יש ספקולציה סביב מטבעות וזה סבבה, אבל האם מבחינת כאילו חדשנות, האם זה עדיין בשלבים מאוד מאוד התחלתיים? אני לא יודע אם זה עונה לשאלה או לא, אבל כן.